אקשן. זוהי משפחת מזריץ. אמא סולי. אני בת 61, עומדת לקראת חתונה של ביתי הצעירה. הבת רינת. אני בת 38, עובדת בתור מנכ"לית של חברת פרסום ברעננה. והבת עדי. אני בת 35, אני האמצעית מבין שלושת הבנות, עובדת בחברת הייטק בתל אביב. לרינת ולעדי יש אחות קטנה שעומדת להתחתן בקרוב, ולקראת החתונה החליטו בנות משפחת מזריץ לעשות מעשה. אנחנו רוצות להיכנס לעולם ושיסתכלו ויגידו, יו, איזה משפחה יפה. מאוד הייתי שמחה שיעלם לי פה הכביש. פה בעיניים, התעלה הזאת צריכה להיעלם. שפתאום יהיה לי עצמות לחיים הורסות ולא רק מן הצמח. גם פה את הפסים שילכו. העסק הזה צריך להתרומם. הגרון צריך להיות ישר ולא ריץ'רץ'. זה מה שצריך לעשות. שיפוץ קוסמטיקלי. הופה! מה הולך פה? תביאו קליין בבקשה. את דרכן מלאת הסטייל לחתונה המשפחתית מתחילות בנות משפחת מזריץ בלימוזינה מפוארת למרכז הרפואי דוקטור קליין. הפנטזיה להיראות פרש, להיראות רעננות, זה יהיה נעים בעין. אני נורא רוצה את זה, ונורא בא לי להיכנס בתור אחותה של ולהיות זוהרת וחלקה ומגניבה. בא לי בבוקר אמר שהוא מקווה שאני אעצמו בת 16. יאללה, חיים! חיים! היי. שלום. אהלן. מי היום? כולנו. שלושתנו. וואו. לדוקטור שיין. תמתינו כמה דקות יקראו לכם. תודה. אוקיי. היי, אהלן. שלום. דוקטור שיין, אני מאוד משהו. עדי. ו? רינת. רינת, ו? ואימא. ואימא. אז איך אפשר לעזור לכם? חתונה בעוד חודש. מזל טוב. של הבת הצעירה שלנו. אנחנו רוצות לנסות לשפץ את עצמנו. מרב העבודה נמצאת פה. פחות עבודה נמצא שם. אני רוצה לעשות ניתוח פנים, אבל מפאת חוסר הזמן, אני מחכה להצעות ממך מה אפשר לעשות בזמן הזה כדי שאני אראה יותר זוהרת. בסדר, אז נתחיל איתך סולי. נתחיל לך את המראה הזאת. מפריע לי כאן התעלה, מפריע לי כאן החור, ומפריע לי כאן בזווית העין. הבנתי. לצורך העניין, אם אני רוצה להחזיר את הרע ליושנה, אני עושה את הצורה הזאת. אוקיי? מרים את השומן למעלה. טוב, סולי, שיהיה בהצלחה, אנחנו תכף ניגש להזרקה. רינתי. צייר אותי. תורך. פה מדובר בבוטוקס. נעשה כאן לכועס, נעשה למצח, בסדר? ונעשה לצידי העיניים. נעשה הזרקות עדינות כאלה ושטחיות. אנחנו ניתן כאן נפחים, כאן באזור הזה, וכמובן... וכמובן. את זה. בסדר? כן. יפה. אז מה מפריע לך? לרינת מאוד מפריע הקמת הזה. לרינת, לא מפריע הקמת הזה. אם אני מבין נכון, עדי, לך לא מפריע. כלום טוב לך עם עצמך. כן. את מאושרת. אם זה לא מפריע לה, אז אני חושב שהייתי מוותר בשלב הזה. מהמם. את מושלם. יופי. שלושתכם. בואי, תניחי ראש כאן. לאט לאט. מעולה. תני את ההבדל בין צד שמאל לצד ימין. אוקיי? רואים את זה. מעולה. כדי לתת לך נפח ללחיים, אני מזריק לך את החומר הסמיך יותר, בסדר? סטילאז' אל. את העידונים היותר דקים אני עושה עם סטילאז'ים אחרים עם אם. לקו הלסת אנחנו נעשה אחרי זה סטילאז' יותר עמוק. זה בלי מחל, נכון? זה כאן בו. ולכן זה לא דוקר, שאת עצמי עיניים. האמת שזה לא נורא. קצת כמו ברופא שיניים. זה נכון. קטן ונגמר. יפה. וזה אומר את הפחדנית שלנו. נכון. סולי בגרסתה המשופרת והצעירה מוכנה כבר עכשיו לחתונה של ביתה הצעירה מאיה, תצ'אפ קטן ובנות משפחת מזריץ זוהרות יותר ויפות יותר ביום הגדול. תודה רבה, דוקטור שיין.